מה קורה איתו, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי. ואנחנו ממשיכים את המסע של גבאי פרק, אני חושב שפרק רביעי, אני אם אני לא טועה. אני אסביר לכם מה קרה, אני בעצמי לא בטוח כאילו ב-100% במה שקרה. אני חושב שמישהו נכנס למשתמש בטעות אחד החברים, שיש לו את הסוני אצלו, והוא פשוט פתח לי דראפט, וכאילו לא היה לי מה לעשות עם זה. אז אני מתחיל מפה, היום אנחנו נבנה את הקבוצה, כמו שראיתם כבר בטמפ. ואתמול עלה סרטון תרגילים חברים, הגענו ל-2400 לייקים ביום אחד, וזה פשוט פסיכי, זה באמת ברמות על. אז תודה רבה לכם, ואם אתם יכולים לתת גם לייק לסרטון הזה, להירשם לערוץ, וכמובן, מי שחדש, תזילו את הפעמון, אם אתם רוצים לקבל התראה על כל סרטון שעולה, ויאללה, בואו נתחיל. טוב, אז לקחתי דראפט, ולפרסים טובים. ייי, לא, לא, למה ארבע? יואו יואו, אני מקווה שפרון ניפול על איזה משהו טוב, איזה אינפורם. סופר הירו. כמו שאתם יכולים לראות למעלה, קצת קשה לראות עכשיו, אבל יש לי 391 אלף קוינס. יש לי פחות או יותר בראש את הקבוצה שאני רוצה לבנות. אם יצא לי פה איזה שחקן, וואו, באמת יעזור לי ממש להשלים את הקבוצה, אני לא יודע מה זה הבאג הזה. פעמיים גולד פק ופעמיים פרימיום גולד פליירס פק, בוא נתחיל. עם הגולדפק הראשון, בוא נתחיל עם השני, יאללה. אני חושב שבגולדפק לא יצא כלום, כי רוב הסיכויים של באמת לא יצא כלום. הולכו תדעו. נווקאוט. אין כלום. יופ. יופ. עוד גולדפק. 390 אלף, אם אתם זוכרים בפרק הקודם, קיבלתי את סון ואת ארנולד. אם לא ראיתם, לכו תראו. עוד פעם כלום. אלם ספרדי. תאו. פעם השחקן ממש טוב, נראה לי בפיפה 2015 אם אני לא טועה. והחבילה הבאה שלנו, פרימיום גולד פלייר ספק. חבילה קצת יותר טובה מהגולד טק. בתקווה להוציא משהו. מה הסיכוי? מה הסיכוי? מה הסיכוי שיפרגנו לי פה באיזה משהו טוב? כלום. כלום, אה? רק הוא על קאסר. וחבילה האחרונה, רגע לפני שאנחנו בונים את הקבוצה. אין פה לחיצה. ווקאוט, באמא שלי ווקאוט. לא, לא, לא. טוב, פחות אינפורם. איך אפשר לראות ווקאוט ארגנטינאי פעם שנייה שזה קורה לי, ולא להיות מאוכזב? יואו, יכול להיות משהו מתחת האמת. יכול להיות איזה... לא, אני סתם אומר. אבל יכול... תכלס יכול להיות כל שחקן מתחת, אפילו איזה רונלדו. סתם כאילו אמרתי, אבל... זה באמת יכול לקרות. אז יש לנו עוד 12,000 קוינס, אנחנו עם 406,000 כמעט. סבבה, מתקרבים למה שאני רוצה, פחות או יותר. 3 days later. אז קניתי את כל השחקנים שאני צריך בשביל הקבוצה ההתחלתית שלי, וזה היה ממש קשה. נשארו לי 300 קוינס אחרונים, הנה השחקן הראשון בסקואד החדש, דמבלה מברצלונה, 5-5-92 פייס, עלה לי 75,000 קוינס. אני די מתפלא שהוא לא עולה יותר. בשלב כזה של התחלה, אבל אנחנו ניקח את זה. השחקן השני זה אדמה טראורי. אדמה טראורי עלה לי 24,000 קוינס. הוויקפוט שלו עד השתיים, אז תיבות איתו לא יהיה אפשר. אלא אם כן זה ברגל ימין. אז כרגע בעמדת החלוץ, מקסימין הוא התחלף. אני אראה לכם גם את הטקטיקה שאני אנסה, כי אני לא סגור על טקטיקה עדיין. אני אראה לכם מה אני... וואטאפאק. השחקן הבא זה די יונג, די יונג יושב פה. די יונג עלה לי די יקר. מקווה מאוד שהוא שווה את הכסף, הוא עלה לי כמעט 90,000 קוינס, רוב התקציב שלי עליו. ופרד גם נכנס לפה. כאן הבא שלנו זה פקיר, השוער, נטו, 82. היה לי שוער מעולה, השנה שעברה שוער מעולה באמת. וואן ביסאקה לצד ימין. והשני הבלמים שלנו, אומטיטי ודייגו קרלוס. דייגו קרלוס לפה. אומטיטי לפה. כמובן שזה הקבוצה הראשונית, אני באמת מקווה לנצח את החמש משחקים הראשונים ברייבלס. לקבל 130, 120 ומשהו אלף קוינס. אחרי כל השינויי עמדה, זאת הקבוצה כרגע. בוא נראה. יש לנו פה את מקסימין שהוא על 6, הוא אמור להיות כאילו על 7 בתכלס אחרי 10 משחקים. אני בטוח שהוא לא השחקן שהולך להישאר במועדון. ופקיר על 8, תכלס יכול להיות על 9. אבל אין לי כל כך כסף לבזבז על ה-CM ל-CM. וזהו, הרוב על 9. סבבה. תקשיבו, אני הולך להראות לכם את הקאסטום שאני הולך לעשות איתו. אבל אני מנסה את זה באמת, כי אני... זה משחק ראשון שלי ברייבלס. אני הולך לשחק 4-2-3-1. דמבלה בחלוץ.
בקיר CIM, פרט CDM ואדם מצד ימין. באינסטרקשן, חלוט גטין ביין. שתי הקשרים האחורים סטי בק וקאבר סנטר ושתי המגנים. סטי בק וואי אטאקינג, ובטקטיקס אני די מתלבט. יש לנו איך טיפה, טיפה הגנתי 4-3 פה ו-6-6 עם לונג בול. ושוב, אני מזכיר, אני אנסה את המערך הזה, אני אמליץ עליו תוך כדי, ויהיה גם סרטון של כל הקאסטום טקטיקס הכי טובים במשחק. אז תנסו את קאסטום שלכם, אני לא הכי ממליץ עליו, כי שוב, עוד פעם לא ניסיתי אותו. Division Rivals, 5 משחקים, אנחנו מתחילים עם 1300 קוינס בצד. בוא נראה מה נעשה פה. נעשה זה ככה. נעשה למקרה שנצטרך. אני לא יודע אם אני כזה מוכן. יאו, מקווה לא להפסיד את זה. רק ראשון שלנו ברייבלס. טוב. רוב הקבוצה החדשה הוא משתמש ב... כנראה כל השחקני המושלים שלו. אלנד, אגוארו, זידן וארנולד. ואני רואה גם תיאגו סילבה למשחק אחד. שם איזה 4-5 שחקנים. 4-5 שחקנים מאוד מאוד חדשים. איזה שליחה, וואו. קורד אחד על אחד מול השוער. וזה הראשון, דקה שמינית. שליחת גבי זה נקרא. כדור טוב? איזה יופי. בין 2. כמובן שלא היה פה נבדל, 2-0, דקה 17. הוא פורש, יש לנו רייג' ראשון. המסע של הרייבלס נפתח ברגל ימין עם רייג' קוויט. משחק שני שלנו, בוא נראה מי היריב. ולעוד קבוצה חדשה, סבבה, ניקח את זה. רוב הקבוצה... אף פעם איטלקית. על הנייר הקבוצה שלי הרבה יותר חזקה, חברים, עד שיכול לעשות את ה-SBC של ההתחלה. עושה פה טעות גדולה, זה 1-0, כבר בדקה השנייה. מקסימין, איזה פריצה, וזה 2-0 כבר בדקה הרביעית. וואו, איזה קצב מסחרר בקיר. וואו, מה שאדם עושה פה. 3-0 השמינית, זה נראה לי אחד המשחקים הכי הרבה גולים ששמתי מוקדם. 1-9 4-0 על הנייר במשחק גמור. אלא אם הוא יצא או לא יצא. ביתה מוזרה, אתם ראיתם את זה? זה לא נזכן הבחור, לא נעים לי. 5-0 היה 20. מה הוא נשאר? יהיה איזה מטורף. שש אפס. והנה הוא יוצא את המשחק סוף סוף. והוא יוצא, ברוך השם. אז חברים, אם הגעתם עד לפה, אל תשכחו לרשום אשטג רייבלס. אני אסיים בלב לכל מי שירשום, כמובן. אם אתם עוד לא נרשמתם כמנויים לערוץ, תירשמו עכשיו, אתם לא מבינים כמה זה עוזר. אנחנו קרובים ל-35,000 סאבים. פוש אחרון לקראת ה-35,000, חסר עוד 200 ומשהו. נתראה בסרטון הבא, שזה מחר, שאני הולך להמשיך את המשחקים ברייבלס. ניצחתי 2 מתוך 2. אני בינתיים המשכתי את המשחקים. הולך להיות מאוד מעניין, אז תפעילו את הפעמון בשביל לא לפספס את זה, תאמינו לי.